התבלבלת במיקרופונים. היום אנחנו לא על מי ומיני, אנחנו משיבייתם. חוגגים לסבא שאול יום הולדת. לך משי. בוא נזמין את כל הדודים לברך. וסבא שאול צריך לנחש מי מדבר. מזל טוב סבא, תודה רבה על כל מה שאתה עושה בשבילנו. אוהבים אותך, מזל טוב. אבא שלנו היקר שחוגג היום 80, אוהבים אותך מאוד, גאים בדרך שעשית ביחד עם אמא, מקווים לעוד הרבה שנים של בריאות, שמחה, אושר, אחדות ורק טוב. מזל טוב סבא, תודה על כל הדברים שאתה משקיע, אוהב אותך, אין עליך. סבא, שיהיה לך המון מזל טוב, בריאות ואושר, שתמשיך להיות סבא כזה מצחיק, ותעזוב לי את הכתף. לסבא היקר, יום הולדת שמח, מאחלים לך בריאות ושמחה, שתמשיך לשלוח לי סרטונים שלי שהייתי קטנה, אוהבים אותך מאוד, מזל טוב. לסבא הרבה מזל טוב, יום הולדת שמח, שתמשיך להיות הסבא הכי טוב בעולם, ושתזכה להרבה בריאות ואושר, אוהבת אותך. מזל טוב אבא, עד 120, בבריאות ושמחה בעזרת השם. לסבא שאול, בהגיעך לגבורות, מזל טוב, יהי רצון שיתמלאו משאלות ליבך לטובה, אמן כן יהי רצון, אמן, עד 120, בריאות והצלחה ורפואה שלווה. סבא, מזל טוב, אני אוהב אותך, שלך הרבה בריאות. סבוש, מלא מלא מזל טוב, אין עליך בעולם הזה, באמת זכינו בסבא הכי טוב בעולם. מזל טוב סבא, אוהבים אותך, הרבה בריאות ונחת, תודה שאתה תמיד עוזר, מזל טוב למולדת 80. סבא שאול היקר, שתזכה לעוד הרבה שנים טובות ונעימות עם כל הנכדים והנינים, כן ירבו. סבוש, מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבת אותך מלא. אבא, מזל טוב, בריאות ונחת עד 120. מזל טוב סבא, תודה רבה שאתה כל הזמן דואג לנו מזל טוב. לסבא הרבה בריאות ואושר ושמחה, שתמשיך להיות סבא דואג ומפנק, מזל טוב. סבא, מזל טוב, אני אוהב אותך. לסבא היקר, יום הולדת שמח, מאחלת לך המון בריאות, אושר ונחת מכל המשפחה, שתמשיך להיות הסבא הכי טוב בעולם, אוהבת אותך המון, מזל טוב. מזל טוב סבא שאול, יום הולדת, תודה על כל האהבה שאתה מרעיף עלינו, שתזכה להרבה שנים של בריאות ונחת מכל הצאצאים. שאול היקר, היחיד והמיוחד, שתזכה לעוד שנים רבות מלאות בכל הטוב שניתן לקבל. מזל טוב. לאבא האהוב והיקר שלנו המון המון מזל טוב, שתמשיך להיות כזה אבא מקסים, ומאחלים לך הרבה בריאות ואושר והמון נחת מכל המשפחה. סבא שאול, יום הולדת שמח. סבא, מזל טוב, שיהיה לך מלא בריאות, ושתחיה עד 120. ושאול, הרבה בריאות ואושר, ותהנה עם הנכדים והנינים וכולם. סבא, המון המון מזל טוב, עד 120, בעזרת השם, אוהב אותך. סבא שלי הכי אהוב בעולם, מזל טוב עד 120 בבריאות, אוהבת מלא. אז מזל טוב סבא, אוהב אותך. ועכשיו האחרון, סבא נראה אותך מנחש. שמח, תשמח רעים רעים אהובים. שמח, תשמח רעים רעים אהובים.